בכל מתכון שאני ממציא ובכל מנה שאני מגיש יש קצת מסבתא שלי. אז היום אני כאן כדי לעשות כבוד לאוכל של כל הסבתות, ללמוד מהמקור הראשון, להוציא מהן את כל הסודות והמתכונים האמיתיים, ושכולנו נוכל לבשל אוכל ממש כמו של סבתא. קוראים לי ג'רמן טרוזמן, ונולדתי בתוניסיה. את וליק הכרתי במעברה, בריקוד, וממבט ראשון הוא ביקש ממני להתחתן איתו. יש לי 3 ילדים, 9 נכדים ו-12 נינים. אני אוהבת לתפור, אני אוהבת לשיר, והכי הרבה אני אוהבת לבשל. נמצאת איתנו היום סבתא מאוד מאוד מיוחדת. Oh. זה מתחיל בשם שלה, קוראים לה ג'רמן. ג'רמן. אתם תכף תראו את המבטא שלה, שהוא מקסים. היא בשלנית אלופה. הולך להיות שמח. ג'רמן, ברוכה הבאה. אושנטה, נשיא. מאיפה את? מאיפה המבטא? אני מטוניזי, והשפה, שפת אם, וואלה, צרפתית. צרפתית. כל הזמן, אני עד היום אני לא צרפתית. אז הבישול שלך הוא צרפתי או טוניסאי? צרפתי, טוניזיה, אספניול. וספרדיגה. ובשביל זה בחרת מתכון מאוד מאוד מיוחד. אונה פאיה. אונה פאיה. אספניולה. פאיה ספרדית. אספניולה. יפה. ג'רמן, oui. יכלת לבחור אורח כבוד שיבוא לתוכנית. את מי בחרת? איזה אורח כבוד? וישלתי אצלה שנה שלמה, ונזר כפירור, קוראים לה אדם נינה רוזנבלום. נינה רוזנבלום. אוי. או, אז חבר'ה, האורחת כבוד של ג'רמן זאת נינה רוזנבלום. אורח הגגל. נהדר. תסבירי לי, מה זה הסינר המקסים הזה? זה אני תפחתי מיוחד שאני מבשלת דגים. שאני מבשלת דגים. והבת קניתי אותו בלאס וגאס. יופי, אז המתכון שלנו זה פאיה. פאיה זה מתכון ספרדי קלאסי. לא תמיד מוצאים פאיה שהיא טעימה. צריך לחפש אותה בנרות, נכון? אבל אני אגיד משהו בשביל לא להשוויץ מעצמי. כן. אבל עשיתי הרבה פעמים פאיה, ובעלי נולד במלגה. אוקיי. ופעם אחד הוא אמר לי, ג'רמן, כל אספניה לא שווה את הפאיה שלך. שימו לב, חברים, שווה להתרכז, הולך להיות מתכון הפאיה הספרדית. עולה. בבקשה, עולה. עולה. אוקיי, כדי להכין פאיה, oui. אנחנו צריכים להכין דבר ראשון ציר. בויאבס. בויאבס. ציר דגים. ציר דגים. נכון. ציר. בשביל הציר דגים אנחנו שמים כאן גזר, נכון? לא, קודם כל בצל. בצל. אנחנו מוסיפים גזר, כן, נכון? כן. גם במגושם. כן, כן. אנחנו נכון. מוסיפים טימין קצת? קצת. הכי הדומיננטי לדגים כן? זה אורגנו. אורגנו. זה סוד שאני לא כל כך מכיר, אבל אני, מצוין. אני ספיישליסט הזה. ואנחנו צריכים... ראשים, ראשים של דגים. ראשים. זאת אומרת, לא זורקים כלום מהדג. לא. שמים ראשים של דגים, ממלאים במים, כן? וכמה זמן זה צריך להתבשל? והמרק הזה חייב להיות צהוב ולא אדום. אוקיי. בשביל הפאיה. אוקיי. כן. אז שמים הספרן. זעפרן. אנחנו צריכים לקבל ציר צהוב, נכון? בערך חצי שעה ככה, על אש נמוכה. ג'רמן, למעשה אנחנו צריכים... עכשיו לסנן, נכון? כן. כדי שיהיה לנו רק את המיץ. רק את המרק נטו. רק את המרק נטו. איזה עוד מתכונים מיוחדים? אני עושה דישו פרסי, יש לי גם כן נתנו לי שם גדול, קצת שו. כרוב ממולה. אוי, כרוב ממולה. טורטיה אספניולה. טורטיה ספרדית. וואלה, אקזק. טורטיה ספרדית. וזה מאוד מיוחד. אני אשמח שתזמיני אותי אלייך למטבח. אליי. כן. אבל צריך שבוע לפני שאני אעשה לך ארוחת צ'צ'צ'ה. אני אביא את היין. בואי, יין, יש לי מכתב. באמת? בואי, בלי יין לא... מתי את שותה יין? ב-12 הבאתי גם אני. ב-12 בצהריים. אבל כשאני אוכלת דגים, אני לא שותה יין. אני שותה פסטיס. פסטיס, הבאתי פסטיס. פסטיס אני מאוד מאוד אוהב. נכון. פסטיס שותים בדרך כלל בדרום צרפת, באזור מרסיי. כן? אחרי צהריים, יש כאלה שמשחקים פטנג ושותים פסטיס. אז יש לנו כאן את כל מה שאנחנו לא צריכים, ובסופו של דבר יש לנו כאן סיר. מלא. נתחיל את הפאיה? ונתחיל עם הפאיה. אני מדליק את הקיריים. נהדר, הכל בטאץ'.
alors, קצת שמן, לא הרבה. קצת אני שמן, לא שמן רגיל או שמן זרית? לא, שמן נורמל. שמן נורמל, כי בבקשה. כי פה יש כבר השמן, אוקיי, קצת. בסדר. alors, מתחילים עם הבצל, לשים, אוקיי. שזה חם קצת. נשים, זה בון, בצל זה... ולחתור גם כן קצת שום. אוקיי. שום, זה תמיד, בצל ושום זה הבסיס של כל אוכל נכון. כמעט. ואני, כל אוכל שאני עושה, כל אוכל, לא חשוב מה, התבלינים והאקסנט לקראת הסוף. אוקיי. אז היא יוצאה את האם הכל. את השום אני מוסיף עכשיו? וי. אוקיי. אוקיי, בואו נתחיל עם האורז. וי, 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 האורז. יש לנו כאן אורז איכותי, יש לנו כאן אורז בסמטי. זה בון. זה בסדר להשתמש באורז בסמטי? כן, טוב מאוד. וואלה, אורז לוקח זמן, כן. אוקיי, כמה זמן, כמה להוסיף. סבא, סטופ. אוקיי, ואז אנחנו מתחילים, ככה, עוטפים אותו. שיקבל הכל ה... כן, עם הבצל והשום והקצת שמן. וואי, קצת לבקר. אז תשים את הציר עכשיו? וואי. להתחיל. זה אש, תעשה אש יותר חזק. אוקיי. כן. הנה, אנחנו נשים את הציר שלנו. וואלה. איזה רעש. ותזמורת. אבל צריך גם סבלנות, נכון? אוי. לא לשפוך את הכל וצ'יק-צ'ק. לא, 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 פיאנו-פיאנו. פיאנו-פיאנו זה לאט-לאט, באיטלקית. בשביל להתקדם, כן? אני רוצה להראות את הדגים שבסופו של דבר נשים אותם. נכון, נכון. ג'רמן, את בחרת בדג בברבוניה. ברבוניה בשביל הקישוט. בשביל הקישוט למעלה. ולמעשה אנחנו לוקחים את הברבוניה ומפלטים אותו. שהוא יהיה מוכן, ככה זה בסדר? הכנתי את זה, זה טוב? מאוד יפה. יופי. זה בדיוק מה שאני. זה דג טרי, זה מאוד בריא, עשיר בוויטמינים, נכון? ברבוניה זה מאוד... ובכלל זאת מנה בריאה ונהדרת. ובריא מי שאוכל צלחת כזה, כוח סוס יהיה לו. כוח סוס, פטיש קונגו. עולה, אטרשאו. עכשיו נוסיף את הדגים? לא זה. אמרת איפה, אמרת בורי יש לך. אוקיי, אז אני אביא בורי. וואי וואי, זה בסוף, זה לקראת הסוף. אוקיי. אז לחתוך. אז יש לנו עוד דג נהדר. כן. פילה של דג בורי. אבל לחתוך קטנים. טרי. כן. אין שום כי בעיה. אוכלים את זה הכל אוקיי. או, מצוין. הנה, יש לי דג אחד. מצוין. והנה עוד דג. כן. תגידי לי איך לחתוך. קטנים כאלה. ככה? כמסה. אוקיי. סבא. הנה, בבקשה. סבא. יש לנו סכין חדה ומקצועית. רואים. וזה לא בעיה. נכון. זה פשוט מאוד. וואלה. יופי. כן. עכשיו אנחנו מפזרים את הרצועות של הדג. ואפשר לשים את האפונה גם כן. נשים את האפונה שיתבשל ביחד. אוקיי. לפזר ככה מסביב? לפזר, כן. וואלה, אוקיי. עוד? עוד קצת לסטו, לא הרבה, לא הרבה, לא הרבה. סטו, מספיק. סטו, אוקיי. מספיק. אז צריכים עוד מים, כי זה, אתה רואה, את האורז מתחיל... כן, לשתות. לשתות. לשתות, לא, לא. אבסורבה, אומרים אבסורבה. לספוג. לספוג. בדיוק המילה, כן. אז מה שאנחנו צריכים למתכון הזה, זה... סטופ, סטופ. מוזיקה טובה וסבלנות. איזה מוזיקה אתה רוצה? איזה שיר, תני לי איזה שיר ככה יפה. אני יודעת לשיר השיר על הממה. יאללה, קדימה, אני מוכן. אפשר? כן, בטח. באיטליאן. Mamma santanto felice perché ritorno da te la mia canzone ti dice che è più bel giorno per me mamma sono per te non te lasciai mai più sola quanto ti voglio bene queste parole di amore che mi sospira mio cuore forse non te lasciai mai più mamma la vita mia la più bella sei tu la vita e per la vita non te lasciai mai più אבל המילים זה כשרים, אני מבינה כל מילה. יש צמרמורת. זה על הממה, יש יותר. כמה מתגעגעים אליה. על הממה, על הממה, על הממה. איזה יופי. אולי בינתיים נכין את הדגים? וואי.
קצת מלח. אוקיי. וקצת פיפה שחור. אוקיי. אפשר, אפשר לרסק קצת שום מרוסק. כן, קצת שום להוסיף לזה? מרוסק, מרוסק. אוקיי, אני אעשה לך ככה עם הסכין. סבא. אני אעשה לך עם הסכין. סבא. עכשיו מלח לשמים. מלח, עוד עוד. כן, וואלה. אוקיי. יופי, בואי נעבור לדגים. יש לנו כאן את המחוות שהיא מתחממת. אנחנו צריכים קצת שמן. קצת שמן. לא הרבה, לא הרבה. אוקיי. יופי, ג'רמן. אחרי שעובדים עם דקים, צריך לשטוף ידיים. בישור. לבל קוזין. אתה רואה, האוכל, זה מכניס שמחה. נכון. כל המתכונים מחכים לכם באתר שלנו, ואם גם לכם יש מתכון נהדר של סבתא, שלחו אותו אלינו ואולי תזכו בפרס. מתנת גרועה, ברזי טאץ', נפתחים בנגיעה, נסגרים בנגיעה, אהבה ממגע ראשון. מתנת, תרסיס שמן פעם. מינימום שמן, מקסימום טעם. קוסקוס זה לא סתם אוכל. קוסקוס זה משפחה חמה. קוסקוס מזון. מתנת קשרי תעופה. המפעילה טיסות ישירות לקוסטה בלנקה. הפאיה מתבשלת, הדגים מוכנים, ונעבור למרק ירוקי. יש, שמת, יש שמה? יש נמוכה, נמוכה. נמוכה, אוי. עד שהאורש ספג את ה... אוקיי, זה בסדר, זה הלש נמוכה. אפשר לחבוד, זה ימשיך, עם החום זה ממשיך. כן, אוקיי. אנחנו הולכים להכין מרק ירוקים. מרק עם כל הירק, וזה מרק בריא וטבעוני. אוקיי. אמא שלי הייתה עושה את זה בערב פסח, והיינו אוכלים עם זה עם המצות, חתיכות קטנות. אוקיי. בצל. יש לי כאן בצל, נכון? עכשיו לשים את הדברים הקשים, למשל גזר, זה מה זה? זה נביא, כן? זה לפת. נביא. איך, קוביות? אוי, קוביות ככה ועוד, ככה. בכל דבר אותו דבר ככה, גזר. אוקיי, גם קוביות? אוי, זה עשה בו, לא, לא. זה קרישה. פוארו, לא ידעתי מי. כן, קרישה. ככה? וואלה. בסדר? אוי. זה גם התחלה נהדרת למרק, קרישה. מי לימד אותך לבשל? אני, כשהייתי ילדה קטנה, אני אומרת שכל בן אדם נולד עם המקצוע. כשהייתי ילדה קטנה ואימא מבשלת, ואני עומדת ומסתכלת. לא אומרת לה שום דבר, מסתכלת. כשהיא הלכה לשוק או לאיזשהו מקום, לקחתי תמיד סיר קטן, ועשיתי כמו שהיא. כשהיא באה, היא אומרת, ממא, ממא, רגרד, תתאמי ותגידי בדיוק אם זה מה חסר, מה אין, ו... אז היא אוכלת, כמו זה בוא, בלך יאהוב אותך. נהדר, נכון. אוקיי, איך אנחנו ממשיכים? יש לנו כאן קולורבי, גזר, קרישה ובצל. הכרוב. כרוב? וואי. אוקיי. גם לקצוץ אותו? וואי. לא, כמסה. חצי? וואלה, כמסה. אחרי כמסה. אוקיי, חצי וחצי. וואלה, כמסה. אוקיי. איך נחתוך את הסלרי? קומסאי, קומסא. אוקיי. וחצי, ורצועות? סבא, וואי. ככה? וואי. ככה, תחתוך ככה, תחתוך ככה. מודל, מודל. תחתוך ככה. אוי, מודל. נהדר, עקוב נכנס. כל אוכל במודל שלו. והסלרי. זה כמו בתפירה מודל, כל זה. נכון. כל סמלה מודל אחר. יש לו תחתית כפולה, כן? והוא בציפוי שיש. כמו שי. זה סיר שעמיד לאורך זמן. כן, רואים? זה כיף לבשל. יופי. בוא, אלא, מתנא, לפב, רואי. פסח זה הזמן של הפול, נכון? נכון. של הפול טרי. נכון, נכון. אבל שאין פול טרי, אפשר להשתמש. אין שום בעיה. יש תמיד במקום. אוקיי. וואלה. עכשיו אפשר להוסיף את האורז? כן, לא הרבה. חופן? מומנטו. נראה, נשא. עוד צה? סבא, סבא. לא רוצה שיהיה, וואלה. נהדר. מה נותר, מה נשאר? הגבעול של המנגולד. איך קוראים לזה בצרפתית? זה בלט. בלט. וואלה. אוקיי. זה נראה טוב. כן, זה בריא, מממיה. עכשיו נשאר לשים מים.
הנה, ג'רמן, אני מוסיף מים. אוי, אפשר לשים מלח, והתבלינים, שאני אמרתי, לקחת הסוף גם כן. אוקיי. אני תמיד התבלינים שמה בסוף. אז אני מוסיף מלח. אוי, מלח, חייבים מלח, כן. אז ניקח קצת שמיר, וקצת כוסברה, וקצת סלרי, נכון? פרסיל. פרסיל, יש גם. תשים את כל הבלט הזה. זה הכוח. יופי. בזמן שאני קוצץ, אני רוצה שתספרי על התבלין הסודי. כן. מה יש כאן? התבלין הסודי, אני לוקחת את המיקסר של התבלינים, שמה פלפל שחור שלמים, פלפל אנגלי שלמים, וכמה חתיכות אגוס מוסקט. שלושתם, אני טוחנת אותם, ואני שומרת אותם מיוחד לכמה מחלים שמתאימים את התבלין הזה. אוקיי. זה מיקס שלך. וואלה. בוא נוסיף מהתבלין. כמה אני צריך להוסיף? קצת. ככה. וואלה. עוד קצת? אין פה. אוקיי. יופי, נהדר. מה שנותר זה רק להוסיף. זה, אז כששמים את זה עוד יותר טעים. כן, את העשבים הטריים. וואלה. זה נהדר, ג'רמן. עולה. יפה מאוד. תגיד עולה, זה טוב. עולה. עולה, ביבה. יופי. ג'רמן. ביבה אספניה. בוא, סיטו. נהדר. עכשיו אנחנו, זה הסיר מוכן עם המרק, מחכה לפנינה שהיא מאוד אוהבת את הסיר ואת המרק כמובן. ג'רמן. את נהדרת. את נהדרת, מאוד מאוד טעים. ואתה יחד איתי. ביחד, ביחד, יופי. קודם כל יש לי מתנה. מתנה, מה, מי רוצה? אני רציתי לתת לך אותו בתחילת התוכנית, אבל בגלל שבאת עם סינר כזה יפה... אני תופרת סינרים. את תופרת? אז יש כאן סינר כמו של סבתא. כמו של סבתא. סמייאסה. כמו של סבתא. סמייאסה. אחד על השני. אחד על השני, זה בסדר. אתה יודע מה אומרים בצרפתית? נו. C'est un grand honneur. אוקיי. מה זה honneur? כבוד גדול. הלאה. כבוד גדול. הלאה, הוא מפרלה פרנסה בכל מקום. טיפונת. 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 יופי. הלאה, c'est un grand honneur, ça. עכשיו נקווה מאוד שזה יצליח לנו. יצליח. נכון? וואי, אלה, אין, דו, טרו, תגיד, אין, דו, טרו. אין, דו, טרו. וואלה. בוא נראה. וואלה. בוא נראה, בוא נראה. אטנסיון. בוא נראה, בוא נראה. איזה יופי. יש לנו את כל ההפתעות למטה. וואלה. נכון? זה בדיוק עשר. עכשיו. ונקשת. כן. וואלה. שיבור אפילו. אוקיי. שיבור לבחוץ. וואלה, וואלה, כן. זה היפה. אוקיי. קומסה. מה שיש לנו כאן זה עכשיו רצועות כן, של פלפל אדום קלוי. כן, נכון? מול כזה. אתה יודע מה אני אגיד לך עכשיו? ברכה? שיברכו ידיך. שיברכו ידיך. זה ברכה. שיברכו ידיך. זה ברכה נהדרת. עולה. תראי, יצא. וואלה, טרז'ולי. איי, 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 איי. זה טרז'ולי, לא טרז'ולי. זה טרז'ולי. ג'רמן, אונה פאיה. פורה אספניולה. פורה אספניולה. נהדר. יופי. יש לכם שאלה לגבי מתכון? כנסו לפייסבוק של ערוץ האוכל ונשמח לענות. ואם גם לכם יש מתכון טעים של סבתא, שלחו אלינו ואולי תזכו בפרס. מתנת סכיני ארגוס, מסורת של דיוק. ארגוס, מאז 1745. מתנת אספרסו, היפר אספרסו. קפה איטלקי 100% ערביקה של אילי. מתנת דג ישראלי טרי. דגים טריים, ארוזים, נקיים ומוכנים להכנה מדגת הארץ. פנינה. נהדר, אז יש לנו אורחת מאוד מאוד חשובה. פנינה רוזנבלום, בטח שכולם מכירים. תודה. ברוכה הבאה. תודה רבה. זה תוכנית מבשלים כמו סבתא. עולה. מה זה סבתא? איזה זיכרון יש לך מסבתא? וואי, הזיכרון שלי מסבתא שלי, שקודם כל היא הייתה נורא סקופה. אני נורא כמוה, תמיד הייתי הולכת נורא נורא סקופה כמוה, זה הזיכרון שלי מסבתא. וזיכרון שלי מסבתא זה האוכל העיראקי שלה. למשל? פלאוג'יץ', קובבורול,
יכולה לאוכל עיראקי. ואיך הקשר שלך עם ג'רמן? ג'רמן, ג'רמן. זה סיפור ארוך, אם יש לי... רגע, אני חייבת לתת לה נשיקה, כי הפעם לא ראיתי אותה, לא ראיתי אותה. לא ראיתי אותה 15... כי חיינו וכימנו לזמן הזה. לזמן הזה. לא ראיתי אותה 15 שנה, היא הייתה המבשלת שלי, שהילדים היו קטנים. והיא אמרה לי שלא זרקה פירור. נכון, איך אפשר לזרוק פירור אחרי שאתה אוכל את האוכל שלה? זה ממש לא. היא הייתה המבשלת שלי ברחוב שרת כשגרתי, בנישואים הקודמים שלי. נכון. כשחן וגל היו קטנים. בואו נתחיל לבשל ואחרי זה נדבר. טוב, בסדר? אתה צודק, אתה צודק. אוקיי. יש הרבה לדבר. אני נורא אוהבת לבשל דרך אגב. כן? וואו. אז יאללה, בכיף. חולה. אנחנו נעשה מתכון קל ופשוט. אוקיי. נכניס לו קצת טעמים אסיאתיים. טוב. בסדר? יש לנו קוסקוס מטובל עם כל מיני דברים טובים. יש לנו כאן רוטב גם. מיוחד עם אננס וג'ינג'ר, והבסיס של המתכון זה קבב מוכן ישראלי. אוקיי. אז נתחיל עם הקבב. מה עושים? מה אני צריכה לעשות? איך אני יכולה לעזור? שנייה, תכף אני מפעיל אותך. אתה מפעיל אותי? כן. אוקיי. טוב. בשר לא מעובד, קבב מוכן, חוסך לי זמן, אני מתעסק רק עם הרוטבים. זה לא מכיל סויה, לא תוספים, טיפונת שמן, ממש מעט. כי לקבב בעצמו יש שומן שלו, נכון? קבב ללא שומן, זה לא קבב? נכון, אני מסכימה. נהדר. ובכלל, טיפת שומן זה דבר טוב. כן. תמין? התמצית זה לחיות כמו ג'רמן. נכון. היא שמחה. נכון. היא נהנית. נכון. היא מבשלת טוב. היא שותה כוס יין כל יום. היא שותה כוס יין. ולימונצ'לו אחרי זה מנקה. ולימונצ'לו. לא, רגע, זה עושה מיין כשר לפסח. אבל את זוכרת מה היית מבשלת לי? את המרק ירקות? כי תמיד היית אומרת לך, אוכל לא משמין, אוכל בריא. נכון? עשינו. ביג מילר, לגבודך. באמת? וואו, איזה כיף. עכשיו אנחנו נכין קוסקוס מלא. מדברים על אוכל בריא. נלך על קוסקוס מלא. ההכנה שלו היא מאוד, מאוד פשוטה. אוקיי. קוסקוס מכיל הרבה סיבים תזונתיים. אוקיי. אוקיי? השקית של קוסקוס. כן. לשקית של הקוסקוס אנחנו מוסיפים 2.5 כוסות של מים חמים. אוקיי. נוסיף לזה טיפונת מלח. כן. וקצת פלפל. כן. טיפונת שמן. כן. מעובר. אוקיי. יופי. המים נספגים יחד עם הקוסקוס? ממש כך. 5 דקות וזה מוכן. פנינה, רק תכסי את זה עם הגבת ותשימי את זה בצד, וזה כבר... 5 דקות וזה מוכן? ממש ככה. ממש ככה. אוקיי. בואו נכין רוטב מעניין לקבב. אוקיי. בסדר? נתחיל עם בצלים. אני מתה על בצלים ושום, וכמה שיותר שום. כמה שיותר שום? בבקשה, פנינה. אני ובעלי אוכלים כמעט כל יום שום אחד טבעי. זה תרופה? זה אנטיביוטיק. זה אנטיביוטיק. ונוסיף לזה קצת צ'ילי, שזה גם בריא מאוד. כן, צ'ילי, זה קצת חריף לי מדי. זה חריף, אבל זה שורף. זה שורף וזה מגן. כן, אוקיי. לאלה שיכולים לאכול חריף. אני קצת בעייתית בעניין הזה. ומה זה? ג'ינג'ר. ג'ינג'ר. בריא? אתם לא שוכחים לתת את המתכון. הג'ינג'ר זה טריב על ה... ג'ינג'ר כבוש, בריא? טוב. בריא. טוב. ומה עוד? כוכב אניס שייתן לנו ככה ניחוח אסיאתי, בריא? אוקיי. בריא. תעשי את סרנדה. אננס מיובש, בריא? בריא. אני בכלל לא אוהבת פירות ירשים. אננס טרי, זה בריא? אולי. בריא. הכל על טהרת הבריאות. ו... ומה זה? כוסברה? כוסברה. אוקיי. עכשיו תראו איזה יופי, אני מוסיף מיץ תפוזים סחוט. כן. כן, רגע. נערבב. תן לי את העונג טיפה לעובד. בבקשה. שירגישו שגם אני עשיתי מראש. שפריץ קטן של סילן. שפריץ? כן, טיפונת מתיקות. לא יותר מדי מתוק, לא יותר מדי מתוק. זהו, זהו, זהו. עכשיו אנחנו ניקח את הקוסקוס. ובואי נעשה מהקוסקוס אסיאתי. וואו, תראה איך הקוסקוס נהיה. כן, יש ספק. וואו. אז מה עושים? לזה נוסיף ככה. יש לנו בצל מקורמל. את כל זה? תוסיפי את הכל, למה לא? עכשיו אנחנו ניקח אפונים. אני מתה על אפונה. יופי. נהדר, נהדר. אוקיי. ג'ינג'ר, שייתן לנו כאן את הניחוח האסיאתי. ג'ינג'ר תמיד זה טעים ובריא. תוסיפי, בלי לפחד. זה מה זה? יש לנו כאן שום קלוי. לשים? כן, בטח. וזה בצל, שאני מתה על בצל. קדימה, לשים. בצל ירוק קצוץ. כן. יש לנו כאן עשבים טריים,
כוסברה ופטרוזיליה. כוסברה ופטרוזיליה, זה מאוד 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 טוב. עכשיו אנחנו ניתן את הניחוח האסיאתי עם סויה. כמה שאת חושבת. אני רוצה לראות אם הטעם שלך הוא באמת... תכף, אני צריכה לטעום. אוקיי. אני ארבה ואיתם. אוקיי. מה עוד צריך להוסיף? מה אתה היית מוסיף? מלח ופלפל. נהדר. איזה מאכלים ג'רמן הייתה מכינה לך? והייתה באה ומבשלת לנו, והייתי כל כך אוהבת את המאכלים שלך. וכל השחקנים פעם הזמנת אותם, כולם. אצלי בבית? כן. איזה בית שתמיד היו. ופעם אבא שלך בא ואורחים, ושאלתי לכולם. נכון, נכון. אצלי זה בית שתמיד יש אורחים. כן. ואבא היה בא, נכון, והוא היה גם בשלן נהדר, אבא שלי. את יודעת, את זוכרת? זיכרונו לברכה. עכשיו תראו את המתכון. לקחנו קבבים מוכנים, חסכנו כאן עבודה. Okay. הוספנו את זה לרוטב שהוא אסיאתי, עם אננס ושום וצ'ילי ופלפל וואו, וכל וואו. מיני דברים טובים. מדהים, מדהים, וכמובן מדהים. וכמובן הרבה שומים. נלטף עם הרוטב. אוי, אוי, אוי. זה אנחנו חייבים לזלול. ועם הקוסקוס? ועם הקוסקוס, כמובן. יופי, פנינה, מה שנותר לנו זה רק איזה צלחת הגשה מעניינת ומרשימה. וואו, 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 איזה צלחות יפות ואיזה מדף, איזה מדף. המדף זה כמו תכשיט במטבח. ממש כמו תכשיט. נכון, אני מתה על צלחות יפות. נהדר. עכשיו, בבקשה, את יכולה להתיישב ליד ג'רמן. ולמזוג? אני אמזוג. אני אכין לכם את המנה ונתחיל לאכול. כל המתכונים מחכים לכם באפליקציית המתכונים של ערוץ האוכל. ואם גם לכם יש מתכון נהדר של סבתא, שלחו אותו אלינו ואולי תזכו בפרס. מתנה להכין מנת שף. בבית, עם מוצרי מותג שופרסל. מתנת סמגל מטבחים. חיפה, הרצליה פיתוח, ראשון לציון. סמגל מטבחים. אסלי עמוס. 100% בשר, ללא סויה, ללא חומרים משמרים. אסלי עמוס, שקוף שזה בשר. מתנת טקה, המציעה מגוון מוצרי חשמל לבית, ובהם תנור הידרוקלין, המנקה את עצמו. לחיים. לחיים, חבר'ה. לשאול הגדול. החיים הולכים קדימה. עם הרבה בריאות. סבתות תמיד. אנחנו פרמייר קלאס. פרמייר קלאס, ליגה ראשונה. סבתות של ליגה ראשונה. לחיים. תודה לאורחים. תודה לסבתא הנהדרת. תודה לפנינה. תודה על הכבוד שאתם עושים. את מקסימה, את שחקנית. ואתה יחד איתי. את שחקנית. ערוץ האוכל מוסיפים טעם לחיים. שמיים.